הנוכחית, נאס"א וסוכנות החלל הישראלית מציגות העולם שלנו. היי עולמי, אני אתפוס מטאורית. נכון מאוד. בעוד רגע ממש מטאורית ייפול מהשמיים ואני אהיה בדיוק כאן כדי לתפוס אותו. זה נכון, בעוד רגע ממש. בסדר, אולי נחכה פה זמן מה, מפני שאפילו שמטאוריטים נופלים לכדור הארץ בכל יום, אנחנו עלולים לחכות למעלה מ1000 שנה כדי לתפוס מטאוריט במקום הזה. מכיוון שהתוכנית אורכת כ5 דקות, כדאי שאגש לעניין עכשיו. היום נלמד איך חוקרים בנאס"א מטאוריטים ואבק כוכבים כדי ללמוד יותר על העולם שלנו. דוקטור מייק זולינסקי הוא גיאולוג קוסמי במרכז החלל ג'ונסון של נאס"א שביוסטון, טקסס. הוא חוקר סלעים מהחלל החיצון. סלעי החלל האלה נקראים מטאוריטים, ולמעשה אלה דגימות מעולמות אחרים. הדגימות האלה מכילות חומרים כמו פחמן, שיוצר את הכוכב שלנו וכוכבים אחרים במערכת השמש שלנו. המדענים מכנים את החומרים האלה אבני היסוד של היקום. כל התרכובות שיוצרות אתכם ואותי, ואת כל העולם שסביבנו, נמצאות בסלע הזה. הוא לא חי, הוא מעולם לא חי, אבל כל אבני היסוד של כל הדברים מצויות בו. אז אנחנו חושבים שכדור הארץ, הירח והשמש נוצרו מסלעים כאלה בדיוק. באמצעות השגתם, חיתוכם והבאתם למעבדות כמו המעבדה הזאת, וכן באמצעות ניתוח שלהם במכשירים שכאלה, אפשר לגלות מאין הגיעו הכוכבים האלה, איך הם נוצרו, ואולי גם איך אנחנו נוצרנו. אם כך, איך מטאורולוגים כמו דוקטור זולינסקי מוצאים את המטאוריטים האלה? טוב, מקצת המטאוריטים האלה נפלו לכדור הארץ. אם כך, היכן אפשר למצוא אותם? במקומות כמו המדבר, מפני שאין בהם נהרות ואוקיינוסים שעלולים להסתיר את המטאוריטים או לסחוף אותם הרחק. בנוסף, רוב האנשים אינם רוצים לחיות במדבר, אז לפעמים המטאוריטים האלה מסתתרים במדבר אלפי שנים. אבל המקום הטוב ביותר בכדור הארץ למציאת מטאוריטים הוא בקוטב הדרומי ובאנטארקטיקה. האזור הזה קר ויבש, ועד לאחרונה לא ביקרו שם בני אדם כמעט. אם כן, יש שם מטאוריטים רבים שמחכים שיגלו אותם. למעשה, מקצת המטאוריטים האלה נמצאים שם בקרח מיליוני שנים. דוקטור זולינסקי חבר במשלחת חשובה של נאס"א לחקר סוגי סלע אחרים, חלקיקים קטנים שאפשר למצוא בשביטים. בואו נשאל את דוקטור זולינסקי מהו כוכב שביט. שביטים הם עצמים קפואים, רואים? זו חתיכה של קרח קר מאוד שנקראת קרח יבש. היא קרה ביותר, כמו העצמים שבחלל, וכאן מחובר אליה סלע. והדבר הקטן הזה הוא המקור של רוב הסלעים שבחלל. מקורם בעצמים קשים וקרים מאוד, המקיפים את השמש. והם מורכבים בעיקר מקרח, שהוא בעיקר מים וגזים קפואים, והשביטים האלה מקיפים את השמש כל הזמן, וחלקיקים נפלטים מהם. אז איך מדענים כמו דוקטור זולינסקי חוקרים את השביטים? זאת אומרת, איך בעצם משיגים דגימה של כוכב שביט? סטארדאסט הוא שמה של משימה של מדענים מכל רחבי ארצות הברית בשיתוף עם נאס"א. מטרת המשימה הזאת? לחקור כוכב שביט שנקרא וילד 2. שמעניין, נכון? במהלך משימת סטארדאסט שוגרה חללית מכדור הארץ ב7 בפברואר 1999. נדרשו לה 7 שנים כדי להשלים את המשימה. החללית סטארדאסט טסה 4.8 מיליארד קילומטרים כמעט כדי להגיע לכוכב השביט. אנחנו יכולים לטוס לירח ובחזרה 6,000 פעם לפני שנגיע למרחק הזה. כשהגיעה החללית לשביט, היא פתחה צלחת איסוף ענקית כדי לאסוף דגימות של אבק השביט. זה דומה יותר לתופסן. המלחציים נפתחים והתופסן יוצא החוצה. ברגע שאבק הכוכבים נתפס בו, זה כמו לתפוס כדור של כדור בסיס, אלפי כדורים שכאלה, כדורים קטנטנים שכאלה. רוחב הגרגירים האלה קטן מהרוחב של שערה אנושית. אבק הכוכבים הזה נאסף בחומר שנקרא אירוג'ל. האירוג'ל קל כל כך עד שכשמחזיקים אותו ביד אי אפשר לחוש במשקלו. מקור האירוג'ל בג'לי, די דומה לג'לי שאתם אוכלים. החומר עובר תהליך מיוחד כשהנוזל נשאב החוצה בלי לפגוע בג'לי. התוצאה? חומר חזק ומדהים בקלילותו. 7 שנים לאחר ששוגרה החללית סטארדאסט, היא חזרה לכדור הארץ ב-15 בינואר 2006. אז למדענים הייתה גישה לאבק הכוכב הזה שהוחסן באירוג'ל. בעיקרון כולם כאן רגועים מאוד. נכון שחלק מהחברים שלכם כל הזמן לא שקטים ולא יכולים להירגע? כאן האנשים רגועים מאוד והם רגועים כל הזמן. פשוט נינוחים, כאלה אנחנו.
אנשים שכאלה יכולים לקחת סיכות קטנות בזהירות רבה ולאסוף חלקיקים קטנים ולבחון אותם תחת המיקרוסקופ ולהזיז אותם ממקום למקום, להרים אותם, להניח אותם במקומות שכאלה תחת מיקרוסקופ שכזה לצורכי מחקר. ולכן צריך מישהו מיוחד, רגוע מאוד וגם חרוץ מאוד. רוב האנשים הם כאלה. אם כך, אתם הילדים שצופים בנו, אני בטוח שהעבודה הזאת מתאימה לכם. היא אינה מתאימה לכולם, רק לאלה שסקרנים לדעת מה שיש בחלל ואיך נוצר כדור הארץ, ורוצים ללמוד על כך. אבל המשימה הצדיקה את הזמן ואת המאמץ. מדענים כמו דוקטור זולינסקי גילו לא רק את האבק שציפו למצוא באירוג'ל, אלא גם גבישים קטנים. ובאמצעות חקר הגבישים האלה, המדענים כבר שינו את דעותיהם בשאלות איך נוצרו השביטים ואיפה. אם כך עולמי, היום למדנו שהמטאוריטים ואבק השביטים מכילים חלקיקים שהם אבני היסוד של הכוכבים ביקום שלנו. וכשלמדענים יש הזדמנות לחקור את החלקיקים האלה, הם יכולים לגלות עוד על העולם שלנו. אולי ביום מן הימים אתם תמצאו מטאוריט. וזכרו, אם תחזיקו אותו בידיכם, אולי תחזיקו משהו בין מיליוני שנה. אולי העתיק אפילו יותר מכדור הארץ עצמו. זה מעניין, לא? בסדר, קדימה. בוא לאבא.